סתם לחצב, כתבה ריקי זקן. יום בהיר בין הערים, רקפות בין הסלעים. ומתוך פקעות בצל מציצים חצבים. כזה הוא החצב, מזדקף לו בסתיו. חיפושיות מטיילות בין פרחיו, מחתימות באדום את הלבן. ופרפרים רוקדים לרגליו, ולא זז החצב. ופורחים החצבים, לנשק לשמש הם רוצים. לגעת בעננים, והם מזדקפים, והם כמעט מצליחים. הסתיו הגיע, הם מבשרים. ועכשיו כולם יודעים על יופיים משקיפים. מציצים חצבים. כזה הוא החצב, מזדקף לו בסתיו. מציץ פורח, מתעורר, את הקיץ מנער.